אוקיי, אז הנה הטוטו לברקוב ואופירה, מוכנים? כן. פיצוץ בין אוחנה וטביב. עד ינואר, אחד. איקס, יהיה פיצוץ אבל לא ביניהם, מחוץ לבית של טביב. איזה רשעת. אה, אני מדבר על סטטיסטיקה עכשיו. תתקן את תשובה מספר אחת עד פסח. מה אתה אומר? אני אומר איקס, יהיה פיצוץ אבל לא ביניהם, בחוץ לבית של טביב. אוקיי. רגע, תגובתה של אופירה. רוע. המנהל הספורטיבי החדש של חיפה, בורח מהארץ. מוחמד? עד סוף ינואר, נכשל בישראל והופך למאמן צמרת בספרד, איקס, או שתיים, מסיים את העונה. מסיים את העונה. אף תשובה לא נכונה. מה התשובה? הוא יישאר פה עד סוף החוזה, שנתיים וחצי. אתה הייתה מוותר על מיליון יורו בשנה? אתמול ויתרתי על זה. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל. כן.